אוקיי, אז היום נכין קופסה. בשביל להכין את הקופסה נצטרך שני דפים. כרגע הם באותו גודל, כדי להכין את המכסה או את התחתית, אז אני קצת אגזור בקצוות את החלק השני, כדי שזה יתאים בדיוק. אז נתחיל עם החלק הראשון, בעצם את שני החלקים אנחנו עושים בדיוק באותו האופן. נתחיל כשהצד הצבעוני מופנה כלפי מטה, ונקפל את הדף לחצי. נהדק היטב ונפתח. נקפל את החצי השני. ונפתח. עכשיו ניקח את כל ארבעת הקודקודים ונקפל אותם לנקודת המרכז שנוצרה לנו. כמובן שנהדק היטב כל קיפול שאנחנו עושים. עכשיו ניקח את הדף ונקפל אותו עד למרכז. נקודת הסימון שלנו היא נקודת האמצע שנוצרה. גם מהצד השני. עד למרכז. נפתח את שני הקיפולים האחרונים, נחזיר את המשולשים שנוצרו למרכז, ונקפל גם מהצדדים, שוב פעם, עד לקו האמצע. נפתח את שני הקיפולים האחרונים, והפעם נפתח את שני המשולשים שנוצרו, את כל הדף לצדדים, ונשים לב שיש לנו פה קו שנוצר לנו, וגם בצד הזה, אותו אנחנו נרצה בעצם לקפל. אז את החלק פה אנחנו רק מרימים, בעוד שאת האזור הזה אנחנו ממש מקפלים. נעשה אותו דבר מהצד השני, את האזור שפה אנחנו ממש מקפלים, וזה נשאר למעלה. עכשיו נרים מהצד כלפי מעלה. נשים לב שיש לנו אלכסון כאן משני הצדדים שרוצה גם כן להתקפל. נמשיך יחד עם האלכסון, ניתן לו את הקיפול הזה. וככה אנחנו רואים שנוצרה לנו הדפנה של הקופסה. עכשיו נוריד את החלק שנותר כלפי מטה בהתאם לקיפולים שכבר עשינו, וזה מתיישב לנו יפה במרכז. נחזור על אותה פעולה גם בצד השני. אנחנו מקפלים מהצדדים, משאירים את הדפנות כלפי מעלה, אלכסון, וסוגרים.
עכשיו בשביל החלק השני, כמו שאמרנו, נצטרך לגזור קצת, ממש טיפה מהקצוות. אז אני חותכת מילימטר, שניים, לא יותר מזה. אפשר לעשות את זה עם סרגל, יותר לדייק. ובעצם אני חוזרת בדיוק על אותן פעולות. אז בואו נעשה את זה שוב פעם, הפעם נעשה את זה קצת יותר מהר, נקפל לחצי. נפתח, נקפל את החצי השני. ונפתח. ארבעה קודקודים למרכז. נקפל עד האמצע. ומהצד השני. נפתח. נחזיר את המשולשים. ונקפל מהצדדים עד לאמצע. נפתח. נרים את המשולשים. ושוב פעם, יש לנו פה את הקיפול שנוצר לנו, אנחנו מקפלים אותו בעצם. מרימים מפה את הדפנות, דפנה אחת של הקופסה, מורידים, מרימים את זאת, מקפלים פה. שוב פעם, יש לנו פה אלכסון ופה עוד אלכסון. נותנים לאלכסונים האלה להתקפל בזמן שאנחנו מרימים מהצד. ועושים את הסגירה. אותו דבר מהצד השני. מקפלים את שני אלה. מרימים. האלכסונים מתקפלים. ואנחנו סוגרים. אז עכשיו קיבלנו קופסה קצת יותר קטנה ושתיהן ביחד. בואו נראה שהן מתלבשות. יש לנו קופסה, הייתי חותכת אפילו טיפה יותר, אבל הנה זה נכנס. בהצלחה.